היום הזה, מה משמעות הפסיקה התקדימית של בית המשפט בכפר סבא, שקובע שאופניים חשמליים הם רכב מנועי? איך זה ישפיע על רוכבי האופניים, ובעיקר על הולכי רגל, שנפגעים כידוע גם הם בתאונות עם אופניים חשמליים? אנחנו עם עורכת הדין אוריה ינובסקי, שלום לך. שלום שלום. עורכת הדין ינובסקי, כדי שנבין את משמעות הפסיקה הזאת, כמה מילים על המצב עד היום. צעדתי ברחוב, נפגעתי מרוכב אופניים חשמליים, נחבלתי. מה, עד עכשיו לא היה מגיע לי פיצוי בעצם? נותרת יתום. נותרת יתום בעצם. לא היה לך למי לפנות, וכשאנשים האלה נפגעים, ויכולים להיפגע כל מיני אנשים, זקנים וילדים וכולי, זה בסופו של יום הם נותרו ללא כל פיצוי, ללא כל כסות של המדינה, של אף אחד, ומי שיכול להרשות לעצמו מטפל בעצמו יותר טוב, ומי שפחות, פחות, וזה כן. היה המצב. כן, אז הנה בא השופט וקובע, אופניים חשמליים מהווים רכב מנועי, איזה משמעות יש לפסיקה נכון. הזאת? הוא גרם לזה שכאשר אדם נפגע, יש לו בעצם למי לפנות. אמנם עד היום המחוקק לא קבע שום חוק בעניין אופניים חשמליים, הקורקינט וכולי, ולכן אין חובה של ביטוח, אין חובה של לעשות רישיון, וזה פרוץ לכל רוח. אבל בכל זאת, בעצם זה שזה נכנס לתוך פקודה, לתוך הפקודה, יכול אדם שנפגע לפנות לקרנית. אמנם אין חברת ביטוח ששייכת לכל פוגע, אבל יוכל לפנות לקרנית. קרנית משלמת, זה מהקופה הציבורית, וקרנית בעצם מפצה אנשים שאין להם מאיפה להיפרע את הנזקים שלהם. כן, אז אחרי שאמרנו כמה מילים לטובת הולכי הרגל, בואי בכל זאת לרגע נדבר לרוכבי אופניים החשמליים. זה לא מחייב אותם כמובן הזה כרגע לרישיון או לביטוח, נכון? הוא לא כן? יכול, השופט כן. לא יכול לחייב לעשות דבר שאותו צריך המחוקק לעשות. הוא לא יכול לחייב לעשות רישיון, הוא לא יכול לחייב לעשות ביטוח. את זה צריך לקחת המחוקק על עצמו. בפסק הדין השופט מקווה שבעקבות העניין הפסיקה הזאת אולי הדבר יאיר את מה שצריך לעשות. הוא לא כתב את זה כך כמובן, הוא כתב את זה בצורה מאוד נקייה ונכונה, כן. שמי שצריך להסתכל על זה, המחוקק יסתכל על זה, ואולי עכשיו כן יקבעו שרוכבי אופניים שהם חשמליים והם מסוכנים, ואנחנו יודעים כמה אנשים נפגעו מהם עד היום, אפילו מקרי מוות קרו, ומקרים של פגיעות, שאנשים נפגעים בפגיעות חמורות, הם מקרים שהם קשים מאוד, קשה מאוד אחר כך להשתקם, והוא קבע את הדברים האלה, ובסופו של יום, אולי זה יעורר את המהלך שהיה צריך לקרות כבר מזמן, ולא תהיה עצימת עיניים, והסתכלו על הכלי הזה שעד היום היה נוח להתעלם ממנו, ויקבעו מהו, וברגע שיקבעו את זה, ויקבעו גם חובה של ביטוח, וגם חובה של רישיון, אין ספק שהמצב הזה יוסדר, והם יהפכו להיות כלי רכב לגיטימי כמו כל הרכבים, עם כן. כל מה שכרוך בעניין הזה. טוב, אולי הגיע הזמן, עורכת הדין אוריה ינובסקי, תודה רבה לך. תודה לך.